החדשות בחצי השעה הקרובה, אנחנו נהיה עם כל הסיפורים של היום הזה. הנה חלק מהם. כמובן שנעשה לכם סדר באירועים בצפון. מטוס סורי חדר בשעות הצהריים לפני יותר משעתיים לשטח ישראל והופל בידי חיל האוויר, לאחר שטס כשני קילומטרים בשטח המדינה. הוא נפל בשטח סוריה, תכף נתעדכן לגבי גורל צוות המטוס. ארדואן מלהיט שוב את הרוחות, הפעם בעקבות חוק הלאום שעבר כאן. רוחו של היטלר מרחפת בקרב כמה בכירים בישראל, כך אמר המנהיג הטורקי. כמובן שהתגובה מירושלים לא איחרה לבוא. נתעדכן גם לגבי האסון ביוון. עד כה השריפה גבתה את חייהם של יותר מ-60 בני אדם, יותר מ-150 בני אדם נפצעו. נביא לכם גם קטע מתוך הרעיון של נחום מנבר שמדבר בפעם הראשונה. מנבר הורשע בבגידה ובסיוע לאיראן. רוני זינגר, מי שראיינה אותו, תספר על כך כאן. וגם בעקבות הפנסיה העבודה, אנחנו נהיה עם הפרק האחרון של הסדרה. למה מוכרים לכם ביטוחי מנהלים ומה האינטרסים המנוגדים שלכם, שלנו ושל המעסיקים של כולנו? תכף נשמע על כל אלה ועוד, אבל לפני הכל אנחנו פותחים בצפון. איתך רובי אמרשלג יותר משעתיים אחרי האירוע הזה, ודובר צהל נותן יותר ויותר פרטים, הוא מגלה שהעירות התבצע בתיאומים הרוסים. נכון, אנחנו נמצאים כרגע בדרום רמת הגולן. אם יובל הצלם ייקח את המצלמה קצת הצידה, אז אפשר לראות כאן את המרחב, את הכפרים ג'מלה וכפרים אחרים שנמצאים כאן באזור הזה. בערך מול היישובים נוב, רמת מגשימים, אבני איתן, זה בערך האזור שבו אנחנו נמצאים, ולמעשה מכאן דרומה מתחיל האזור של משולש הגבולות, האזור שבו הצבא הסורי נלחם נגד הכיס האחרון של המורדים שנמצא כאן בגולן הסורי. באזור הזה יושב סניף דאעש המקומי, ועד לפני כמה שעות, אחת לכמה דקות, אפשר היה לראות כאן פטריות של עשן. גם אתמול, כאשר היה הניסיון לירט את הטילים שנורו ושאמורים היו לפגוע בתוך שטח ישראל על פי כל האינדיקציות, אז הם נורו מהאזור הזה והיו אמורים ליפול בערך כאן לא רחוק מאיתנו. והיום בשעות הצהריים הופעלו אזעקות צבע אדום בהרבה מאוד יישובים בכל רמת הגולן וגם ביישובים בעמק הירדן. ורק כעבור שעה ארוכה התברר במה מדובר. תושבים באזור צפת דיווחו שהם שמעו רעש של שני שיגורים של פטריוט מהסוללות שמוצבות באזור. ורק עבור שעה ארוכה התברר שבערך כאן באזור הזה פגע אחד מטילי הפטריוט במטוס סוחוי רוסי, סורי סליחה, שימרי משדה התעופה T4 בצפון סוריה, והוא פעל באזור הזה לא רחוק מאיתנו בתוך שטח סוריה במובלעת שנשלטת על ידי דאעש באגן הירמוך. תודה רבה לך רובי. אז בצהל אומרים שהמטוס חדר את שטח ישראל, בסוריה אומרים דברים אחרים. גורם צבאי סורי מסר שישראל פגע במטוס קרב סורי בשטח האווירי שבתוך סוריה. רועי קייס, עכשיו אנחנו רוצים לפנות אליך. קודם כל בוא נתעדכן לגבי פרטים חדשים לגבי הגורל של צוות המטוס. נכון, בשעה האחרונה אנחנו מקבלים דיווחים מסוכנות הידיעות ספוטניק בגרסה הערבית שמצטט, נסמכת על גורם צבאי, ככל הנראה גורם צבאי סורי, שלפי אותו דיווח, אחד מהטייסים נהרג, שמו אף פורסם, מומרן מרי, וטייס אחר גורלו לא ברור. המטוס, לפי הדיווחים, הופל באותה מובלעת של דאעש במשולש הגבולות, היכן שלמעשה מתמקד המבצע של הצבא הסורי. ורק נזכיר שבלקראת השעה 3, גורם צבאי סורי רשמי מודה למעשה שישראל תקפה, ניסתה לפגוע באותו מטוס, והטענה המעניינת היא שהמטוס חג במרחב האווירי הסורי, הוא היה במשימת תקיפה של ריכוזי הטרור של אותה מובלעת של דאעש. המשמעות היא שהמשטר הסורי רוצה להגיד, ישראל ניסתה למעשה שוב לסכל את המעמד שלנו, לפגוע בטרוריסטים, ולפיכך היא משתפת פעולה איתם עם אנשי דאעש. כן, זה מה שאומרים שם בסוריה. בכוונה הוא פעל במובלעת של דאעש כדי ששני הטייסים ימצאו את עצמם בשבי. זאת המשוואה שמנסים לייצר. ושוב, נחזור על הדיווחים שם. לפי מה שהם אומרים, בסוריה האויב תקף את מטוסנו ושמים את הדגש שהמטוס לא חדר לשטח ישראל, אלא שמדובר דווקא בשטח סוריה. בדיוק. בניגוד למה שאומרים בישראל, שהמטוס חצה שני קילומטרים, הוא היה שני קילומטרים בתוך העומק של המרחב האווירי הישראלי, אז בסוריה כאמור מתעקשים שהמטוס היה במרחב האווירי הסורי. צריך להגיד שהמשטר הסורי לא מנדב פרטים, לא אומר מה עלה בגורל הטייסים או כמה טייסים היו שם, ובכלל הוא לא אומר שהמטוס הופל, הוא אומר שרק ישראל
תקפה או ניסתה לפגוע בו. שם מנסים ככל הנראה לפחות היום להכיל את האירוע לפי שעה, והם מתרכזים במבצע של הצבא הסורי בדרום סוריה. השתלטות נוספת עליה. בדיוק, זה מה שמעניין אותם היום. היום רק הם שידרו תמונות 400 מטרים מתל פארס בדרום הרמה, והם מאוד מתגאים מכך שהם סוף סוף בפעם הראשונה אחרי לשנים נמצאים באותם אזורים ורואים שוב את העמדות של צה"ל. זה מה שמעניין כרגע את הטלוויזיה הסורית. אבל צריך להגיד, זה שהם גם מודים בכך, זה דבר שהוא לא שגרתי. כן. לפי מה שבהסתמך על מקרה עבר. תודה רבה לך, רועי קייס. עכשיו לארדואן, נשיא טורקיה שב ותוקף היום את ישראל על פעם על רקע חוק הלאום. היום הוא טוען שישראל מדינת טרור ושרוחו של היטלר התעוררה מחדש בבחירים ישראלים. הנה. Bu düzenleme İsrail'in dünyadaki en siyonist, en faşist, en ırkçı devlet olduğunun hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde ispatıdır. Hitler'in ari ırk saplantısı ile İsrail yönetiminin bu kadim toprakları sadece Yahudilere ait sayan anlayışı arasında hiçbir fark yoktur. Dünyayı büyük bir felakete sürükleyen Hitler'in ruhu İsrail'in bazı yöneticileri arasında yeniden hortlamıştır. אוקיי, אלה הדברים של ארדואן, ונתניהו גילי כהן כמובן רואה בכך מחמאה לחוק מכיוון שזה מגיע ממנו. כן, תראי, זה קצת שידור חוזר של כל ההתבטאויות הקודמות, הדו-שיח הזה שמתנהל בין ארדואן לבין נתניהו, בדרך כלל מעל הטוויטר. כמובן שההתבטאות הזו של ארדואן לא נשארת בלי תגובה שיוצאת מירושלים, וראש הממשלה נתניהו מנצל, אפשר לומר, את ההתבטאות הזו של ארדואן בשביל לחזק את העמדה שלו בחוק. הוא אומר שזו המחמאה הגדולה ביותר לחוק הזה, וכמובן לא יכול שלא להתייחס לנושא הקורדי. ראש הממשלה נתניהו בהודעה אומר שארדואן טובח בסורים, בקורדים, כולל רבבות מאזרחיו, וגם אומר שטורקיה תחת שלטונו של ארדואן הופכת להיות דיקטטורה, ועוד כאן בישראל מקפידים על שוויון זכויות. כך נתניהו, אפילו לפני כמה דקות הוא אומר את זה במהלך החגיגה של נבחרת הכדורסל, נבחרת העתודה בכדורסל שזכתה באליפות אירופה. נתניהו שוב פעם התייחס לזה, ואין ספק שנדמה שכל הצדדים מרוויחים מההתבטאויות הללו. כן. אם בישראל חשבו שאחרי הבחירות של ארדואן קצת הרוחות יירגעו, ארדואן ינמיך את הטונים, וכך גם בישראל, נדמה שזה לא רק שלא קורה, אלא הטונים רק מחריפים. עוד פרק באימות הזה בין נתניהו לארדואן. תודה רבה, גילי כהן. עכשיו בואו נתעדכן לגבי הגזרה הדרומית שלנו. שר הביטחון ליברמן החליט לפתוח את מעבר כרם שלום, אבל לפעילות חלקית בלבד מתחילת היום, כי שתי שריפות שעל פי החשד נגרמו כתוצאה מבלוני תבערה. בשעות הצהריים הפלסטינים דיווחו שצהל תוקף חוליית משגרי עפיפונים בצפון הרצועה. ומשה שטיינמיץ, אנחנו תכף נוכל לראות אותך, הנה אתה. ימי מבחן, האם לפתוח את כרם שלום לחלוטין? קודם כל, לגבי הדיווחים על התקיפות של צהל היום, אז בצהל לא מאשרים שהיו אירועים כאלה, וכנראה מדובר על דיווחי שווא מהרצועה. לגבי מעבר כרם שלום, בתחילת השבוע שמענו את שר הביטחון אומר שאם השקט יימשך אחרי הסבב שהיה לנו בסוף השבוע, והשקט שהתחיל לאחריו בעקבות הפסקת האש, אמר ליברמן שאם השקט יימשך, הוא יפתח את מעבר כרם שלום ביום שלישי, זאת אומרת היום, וגם ירחיב בחזרה את מרחב הדייג שצומצם. זה קרה בתחילת החודש שצהל המליץ לדרג המדיני לסגור את כרם שלום, ואכן זה מה שקרה, כאשר שבוע אחר כך גם דלק וגז כבר לא עברו בעצם עוד שלב נוסף של סגירה, כי הסגירה הרי היא לא הרמטית. כן. מוצרי מזון בחלקם מיוחדים. מוצרי הומניטריים, כן, היו חלק. דלקים וגז עברו בהתחלה, ציוד רפואי כמובן, אחר כך נסגר כאמור המעבר גם לדלק וגז. היום בעצם מחליט שר הביטחון לפתוח אותו בחזרה לדלקים ולגז. כן, זה בשל המצב ברצועה כרגע, ואנחנו נשמע בימים הקרובים האם יפתח את זה באופן כללי. תודה רבה לך, משה. אז אנחנו בתקשורת פעמים רבות מדווחים לכם, לאחר עירותים מוצלחים של כיפת ברזל או לאחר שריפות של עפיפונים, אין נזק ואין נפגעים.
אלא שזה נכון חלקית, כי אמנם הפגיעה במקרים האלה לא פיזית, אבל הנפש כן קשה לחיות במציאות שכזו, ועל זה אנחנו רוצים לדבר איתך, יובל אגסי. היום מתפרסמים נתונים של עלייה משמעותית של אזרחים מהעוטף, שפונים לארגונים כאלה שייתנו להם תמיכה וסיוע בדיוק בעניין הזה. נכון, משרד העבודה והרווחה מפעיל ברצועת בעוטף עזה 5 מרכזים לטיפול לסיוע נפשי, נקראים מרכזי חוסן. והיום מפרסם המשרד נתונים לגבי מספר אנשים שמטופלים באותם מרכזים, והוא מצביע על עלייה של כ-300% במספר המטופלים שמטופלים באותם מרכזים. לעומת הרבעון הקודם, מדובר על 271 מטופלים ברבעון הקודם, שעלו ל-834 מטופלים. אפשר לייחס את העלייה הדרמטית הזאת, קודם כל כמובן למצב ברצועה בחודשים האחרונים, שכמובן התחמם מאוד, אבל גם אפשר לייחס את זה לאקטיביות של אותם מטפלים במרכזים, שבמקום להמתין שיגיעו אליהם המטופלים, מגיעים לאותם מקומות, לאיפה שנופלים פצמרים, מאתרים את אותם אנשים שנפגעים חרדה ומזמינים אותם בעצם לקבל טיפול. בין הדברים שאנחנו שומעים מאותם מטפלים הם... נתקלים בחרדות, למשל, מסוג של ילדים שרגילים לראות בלונים ואפיפונים כאיזה משהו תמים וילדותי ויפה, ופתאום הדבר הזה הופך להיות חומר נפץ ומשהו מסוכן. במטופלים מבוגרים, למשל, מדברים על החרדות שקשורים לקשיים כלכליים, שדות שנשרפים, וגם על משבר אידיאולוגי עמוק שאותם אנשים נתקלים בו, ככל שהם רואים שהדו-קיום המיוחל כן. הולך ומתרחק מהם. תודה רבה לך, יובל. אנחנו כמובן עכשיו אולי נראה לכם איזושהי עדות שאולי היא הכי טובה לקושי של תושבי הדרום בשנים האחרונות. הילדים, דסק הדיגיטל שלנו שוחח עם כמה מהם, נערים ונערות שגדלים שם בסדרות וחולמים על שקט, על ילדות נורמלית, ובעיקר להפסיק לשמוע קולות של אזעקות ופיצוצים. הנה, תראו. אני רוצה פשוט לשחרר את הפחד ולא לפחד מצבע אדום ולהיות ב... להיות משוחרר ככה, להצליח להירדם. אני רוצה להיות ככה, אבל זה לא מצליח לי. אז שלחו את הטיל, כיפת ברזל פוצצה את זה, אז שמעו את זה ממש חזק. זה כזה בו, ואז בום. היה שריקה מאוד חזקה, אז זה היה מבהיל. זה עושה לי צמרמורת. בגלל שהיה פול צבע אדומים, כשאני נרדם, אז אני שומע את הצבע אדום, ואז כזה אני בלחץ, בתור חלום כזה. אחרי שבת את הצלחת לישון בלילה? לא, מכל הרעש הזה, ממש לא. הסתובבתי לקיר ולא נרדמתי, הייתי רע. ככה. אחותי הקטנה, היא לא מבינה בצבע אדום, אז היא כזה צורחת כזה. אבל אני יותר. לפעמים טילים באים לחלון של אחותי או לממד, לדלת, אז אני חושב שהם פוגעים כאילו והם פוגעים בנו. יש לי מטפלת כזאת שהיינו, היא עוזרת לי עם הצבע האדום, היא עוזרת לתרגלים ככה, ככה. ככה עושה. עוד מעט אנחנו הולכים למלון ושם אין כמעט כלום, אז... אתה יודע, זה מרגיע אותי, אומרים, תחשוב על המלון, תחשוב על מכבי ו... ואז אני ככה משוחרר, הולך לשחק, הכל בסדר. פשוט שיהרגו להם את, ה... את הנשקים ואז לא יהיה טילים. אני רוצה שראש הממשלה יעשה, שיהיו המון הפסקות אש, הסכם שלום עם, עם עזה. שיחבא את המכשיר. כי עושה בום, וזה מפרע לי לישון. צריך להקשיב לעצות שלהם. אנחנו יוצאים להפסקה ממש קצרה. כשנחזור, נהיה עם עדכונים מיוון, לאחר אסון השריפה הגדול שם, יותר מ-60 הרוגים. גם על דרמת האירוויזיון נדבר כאן. הפסקה ממש קצרה לתשדירים, תכף איתכם. שטח הפקר חוזרת הערב עם עונה חדשה. המדינה ראתה בו את אחד הבוגדים הגדולים שנראו כאן. הוא הורשע באישומים שמשמעם בגידה וריגול ונידון ל-16 שנים בכלא. נחום מנבר מתראיין לראשונה מאז שחרורו. אחרי שתיקה רועמת, הוא מנסה לשכנע מדוע נעשה לו עוול. שטח הפקר בעונה חדשה ומטלטלת הערב אחרי החדשות. השבוע בחדשות הערב. סכום שהייתי רוצה?
חולמים על פנסיה? 10,000 שקל. תמשיכו לחלום. שאול אמסטרדמסקי יוצא למסע בעקבות החסכונות שלנו, וחושף את כל הטעויות והקומבינות שפוגעות בעתיד של כולנו. קחו אחריות על הפנסיה שלכם. בעקבות הפנסיה האבודה, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע בחדשות הערב. בפעם הראשונה. The Camping Trip Festival is taking place in Woodstock, New York. Hasidic hipsters are shaking up the music industry. כאן 11 מביא לכם את הסיפור של לא יאמן על המהפכה במוזיקה החסידית. חסידיסטוק, סדרת תעודה חדשה, הערב ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שלי, זה קיסם לזכור לו את אנחנו על המפית, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו ואנחנו עכשיו לעדכונים מיוון. יותר מ-60 בני אדם נספו בגל השריפות הנוראים, או מתמודדת המדינה. איתמר מאירי, זאת שריפה שמתחילה כבר אתמול. מניין ההרוגים עולה ככל שהזמן עובר. ודבר ראשון, האם הושגה שליטה על האש? תלוי איזה אש. יש משהו כמו יותר מ-10 שריפות שמשתוללות כרגע ביוון. אחת מהן נמצאת 30 קילומטר מזרחית לאתונה, עיר נופש בשם מתי. עיר תיירותית מאוד פופולרית בקרב יוונים, אז שם הושגה שליטה מסוימת על האש, צריך לומר, לא לגמרי, הקבעים שם עדיין נאבקים בלהבות. אגב, יוון סירבה להצעה של ישראל לסיוע, מה שמעיד על כך שאולי יש שליטה מסוימת על האש, אבל מה שהראה שם באותה עיירת נופש, מתי, זה פשוט טרגדיה, טרגדיה עצומה. כאמור, לפחות 60 הרוגים, ורק בעיירה הזאת נמצאו 26 גופות שוכבות זו לצד זו, ממש נוף פסטורלי, באמת בצירוף, אתה יודעת, מכירים מצמרר, צריך לומר, זה כנראה משפחות שפשוט ניסו למלט מהלהבות. האש הייתה כל כך גם עוצמתית וגם מהירה, התוצאה של רוחות חזקות מאוד, בכל זאת, אזור שהוא יער שפוגש את הים, זה באמת שילוב מאוד מסוכן מבחינה הזאת, כי יש גם רוחות וגם הרבה מאוד עצים יבשים מהחורף היבש שהתלקחו במהירות. ויוון באמת מתמודדת בשנים האחרונות כל פעם עם גל שריפות, אבל זה באמת מקרה חריג, הפעם האחרונה שזה קרה ב-2007. כן, 2007 גם אז עשרות הרוגים בשריפה גדולה מאוד. ראש הממשלה אלכסיס ציפרס הכריז על מצב חירום, יום אבל לאומי. הנה דברים שאמר הבוקר. Ελληνίδες, Έλληνες, δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψουν τα αισθήματα όλων μας τούτες τις ώρες. Η χώρα ζει μια ανίποτη τραγωδία. Δεκάδες ανθρώπινες ζωές χάθηκαν. Και αυτό είναι αβάσταχτο για τον καθένα και την καθεμιά. איתמר, רק נגיד שכרגע משרד החוץ אומר שלא מדובר, לא ידוע על ישראלים שנמצאים שם, הטיסות ליוון נמשכות כרגיל. בוא נתעדכן כעת על אסון אחר לצערנו שמתרחש ממש רחוק בגלובוס, שיטפונות אדירים בלאוס שגורמים למאות נעדרים. מה המצב שם כעת? כן, זה סכר הידרואלקטרי, אחד מיני רבים שלאוס מקימה בשנים האחרונות, רוצה להיות מעצמת אנרגיה, מעצמת חשמל, מדינה אחת העניות בעולם. והסכר הזה שעדיין לא היה מבצעי, הוא היה בשלבי הקמה, סייעה להקים אותו חברה דרום קוריאנית, הוא פשוט קורס, חלק ממנו קורס, ואז כמות מים אדירה משתחררת, שוטפת מאות בתים, כמה כפרים שם, יש מאות נהדרים, קשה לומר כרגע מה מצב, מה מניין ההרוגים והנפגעים שם, יש שם כאוס מוחלט, המידע שם מגיע בצורה בטפטופים, אבל בהחלט טרגדיה אנושית קשה מאוד, מאות נהדרים בלאוס כתוצאה מקריסה חלקית, של סכר הידרו-אלקטרי, סכר שאמור להפיק חשמל. וגם שם לא ידוע לגבי ישראלים, נכון? כרגע לא. תודה רבה לך, איתמר. עכשיו לפיוס ההיסטורי בין אתיופיה לאריתריאה, שהוא צובר תאוצה. אריתריאה מכריזה שהיא עומדת לקצר את חובת הגיוס לצבא שלה, זה משליך ישירות עלינו בסוגיית גירוש מבקשי המקלט. עמיחי שטיין, תוכנית האום, זהו, נקברה, אבל שר הפנים דווקא לוטש עיניים לקראת הפיוס החדש הזה.
אז כן, רינת, אחרי כמה וכמה ניסיונות של ממשלת ישראל לפתור את עניין מבקשי המקלט בישראל, היה את הניסיון למתווה מול האום, להעביר אותם, את חלקם לפחות, למדינות מערב, היה את הניסיון להעביר לרואנדה ולאוגנדה, ייתכן שבסופו של דבר יחזרו לבסיס, כלומר להעביר אותם, לפחות את אלה שהגיעו מאריתריאה, חזרה דווקא למדינות האם. מבחינת ישראל, התפתחות מאוד מעניינת הלילה באריתריאה. סוכנות הידיעות רויטרס מדווחת על כך שמשך השירות הצבאי שהיה מגיל 18 עד גיל 50 בעצם כרגע הולך להיות רק שנה וחצי בלבד, וזה מצטרף לכל נושא הפיוס בשבועות האחרונים בין אריתריאה לבין אתיופיה, דבר שלגמרי משנה את המצב הנוכחי באזור והופך לכאורה את אריתריאה למדינה ככל המדינות, אולי מדינה מה שנקרא רגילה. מחכים בעצם כרגע לראות כיצד כל סוכנות הפליטים של האום לדוגמה תתייחס לעניין, כיצד האום מתייחס לעניין, ואם בסופו של דבר תהיה פה קביעה שאריתריאה אכן מה שנקרא חזרה לשגרה, ייתכן מאוד שממשלת ישראל תוכל לבוא לבגץ ולהגיד לו, הנה, יש את אריתריאה שבעצם חזרה להיות מדינה שממנה הם ברחו בסופו של דבר, אפשר להעביר אותם בחזרה לאריתריאה, ולכן לא צריך למצוא פה איזה מתווה יצירתי כמו רואנדה או אוגנדה או מדינה שלישית נוספת. עיתון הארץ דיווח היום לדוגמה שמשרד הפנים כבר החלו לנסח, לבדוק את המדינות החדשה בעקבות השינוי במצב באריתריאה, וכן, זה משהו שהולך בעצם כרגע מבחינת ממשלת ישראל להיות נושא מרכזי. מחר יערך דיון בוועדת הפנים של הכנסת בנושא הזה, ואולי שם נשמע באמת מה העמדה של הצדדים ביחס לשינוי האזוריים באפריקה. תודה רבה לך, מיכאי שטיין. עכשיו לקרב המילולי בין איראן לארצות הברית, שנמשך גם היום. הרמטכ"ל האיראני מגיב על ציוץ האזהרה התוקפני של הנשיא טראמפ לנשיא רוחני מאתמול, ואומר שהבסיסים הצבאיים האמריקנים נמצאים בטווח הטילים של איראן. רומז משהו, ומואב ורדי, בפעם האחרונה שראינו קרבות כאלה, זה נגמר בפסגה היסטורית. מה הסיכוי שזה גם יתרחש הפעם? כן, את מתכוונת לאיומים ההדדיים בין צפון קוריאה לנשיא טראמפ. באמת הרמטכ"ל האיראני מוחמד בגרי שולח סדרה של איומים בנוסף למה שאמרת. הוא אומר בעצם, מוטב לה לארצות הברית שלא תאיים עלינו, על איראן, זה ייגמר במכה כואבת על אמריקה, מכה שלא תאמן שבסופה ארצות הברית תתחרט על המכה שהיא נתנה לנו, על התקיפה שלנו. האיומים האלה, רנה, צריך לראות אותם בהקשר הבא. באיראן חוששים או חושבים שהם יודעים על הוראה של הנשיא האמריקני טראמפ לצבא שלו באמריקה להכין אופציה של תקיפה צבאית על איראן. אין לנו אישור לכך משום גורם אחר, והייתי אומר אפילו דבר נוסף, טראמפ כרגע מנסה לשבור את האיראנים באמצעים הדיפלומטיים, הכלכליים, באמצעים המדיניים. לא מדובר כרגע על מכה צבאית, מה שכמובן, כמו שאנחנו רואים לפחות, לא מפחית מעוצמת הלחץ באיראן, ועל רקע זה באים האיומים הללו שטראמפ כבר הגיב עליהם אתמול, ועכשיו מדבר על כך הרמטכ"ל האיראני בגרי, שכל הסיטואציה הזאת באה על רקע באמת יציאת ארצות הברית מהסכם הגרעין ולחץ מאוד כבד בטהרן, ממצב כלכלי שאפילו המקלים שבפרשנים, רינת, סבורים שאיראן לא תוכל לשרוד ככה כלכלית לאורך זמן, ומכאן המתח הגדול מאוד בין שתי המדינות. בינתיים רק מלחמת ציוצים. כן. מקווה שלא יידרדר גם למעשה. פוחדים מתקיפה וגם מהמתח הכלכלי והסנקציות. תודה רבה, מואב ורדי. נחום מנבר, שובר שתיקה, סוחר הנשק שהורשע בבגידה ובסיוע לאיראן, מתייצב בפעם הראשונה אחרי שנים מול המצלמות. הראיון הבלעדי שודר אצלנו בערב בתוכנית שטח ההפקר, ורוני זינגר, את שוחחת איתו, ובין היתר את מדברת איתו על הדמיון בין הפרשה שלו לפרשה של סגב גונן. הערב, שטח הפקר חוזרת לעונה שנייה, ואנחנו פותחים עם פרק יוצא דופן. ראיון ראשון ובלעדי עם נחום מנבר, האיש שהורשע בשתי העבירות החמורות ביותר בספר החוקים הישראלי, בגידה וריגול. הוא לא דיבר עד היום, ישב שנים ארוכות בכלא, מאז שהשתחרר לא סיפר את סיפורו. עכשיו הוא יושב מול המצלמה שלנו ומספר איך קרה שקיבוצניק קריזמטי הגיע לבתים ולאושר מסביב לעולם, והגיע גם לסחר בנשק וגם בחומר כימי עם האיראנים. איך קרה שאותו קיבוצניק שהיה בעלים של קבוצות כדורסל בישראל מוצא את עצמו יום אחד עצור וכאמור מואשם בעבירות החמורות ביותר. הוא לא היה צדיק, אבל הוא טוען שנעשה לו עוול, שמערכת הביטחון רדפה אותו במשך שנים בגלל תאונה אחת מסתורית שבה שילמו בחייהם שני לוחמי מוסד, ושקרתה בין היתר אולי גם קצת באשמתו. הוא מספר לנו על כך וגם מתייחס לפרשת גונן סגב הערב ב9 אחרי החדשות. שטח הפקר. זה כל זה היה לפני שהתחלתי עם מה? כל זה היה לפני שהתחלת עם מה?
עם הסיבה שאני יושב מולך פה עכשיו ברעיון הזה. בסחר בינלאומי, שזה משך אותי מאוד. מה משך אותך בתוך זה? לא יודע. העניין, זה שאמרו שלא ניתן לעשות את זה, זה קשה, זה איך אפשר, אותי זה משך. נכון שאם תוכל להגיד כל אדם מן היישוב, אני מסתפק. פרויקטים חקלאים, מרוויחים, נוסעים, רואים את העולם, בסדר. אבל אתה לא יכולת לספק. לא, אותי זה לא סיפק. לא סיפק אותי. והיה איזשהו כוח שדחף אותי לעשות את זה. כלומר, מראש ידעת שאתה רוצה בעצם להתעסק בסחר צבאי. ידעתי, כן, ידעתי שאני הולך להתעסק בסחר בינלאומי, כן, שהמן אישו, הדבר העיקרי, יהיה ציוד צבאי, מבלי לדעת אז עם איזה מדינות. מה שמעניין אותי זה איך אדם שמוכר מלוני מצליח למצוא את הקונקשן כדי למכור טנקים. פעולות שעשיתי, כמובן הצריכו חשיבה אחרת ממלונים. אין ספק, גם יותר אחריות. והתחלתי לקרוא על זה חומרים. והתחלתי להיפגש עם אנשים שהם בעלי רמה קצת יותר גבוהה. לא ידעתי בהתחלה שזהו תהיה איראן. כן, זה קורה אחרי חדשות הערב. השבוע אנחנו גם משדרים לכם את הסדרה שבודקת את גורל הפנסיות שלנו, או מה שהוגדר מסע אחר הפנסיה האבודה. שלום אמסטרדמסקי, מסתבר שגם למעסיקים שלנו יש יותר שליטה מאיתנו לאן כספי הפנסיה הולכים. מושקעים. וזה בדיוק מה שנראה בפרק הבא של הסדרה שלנו. אנחנו, כשאנחנו הולכים להצטרף לפנסיה, זה קורה בדרך כלל כשאנחנו נכנסים למקום עבודה חדש, אנחנו בסך הכל מבחינתנו חותמים על טופס ובזה זה נגמר. מה שאנחנו נראה בפרק הזה זה בעצם מה האינטרסים שפועלים מאחורי הקלעים, מאחורי הטופס הזה. לעתים האינטרסים האלה יכולים לעמוד לחלוטין בניגוד לאינטרס שלנו כחוסכים. פעם זה יכול להיות האינטרס של המעסיק שלנו, פעם זה יכול להיות האינטרס של סוכן הביטוח, לפעמים זה שילוב של השניים האלה, וכך לפעמים אנשים מוצאים את עצמם משלמים הרבה מאוד כסף לאורך כל שנות החיסכון. לעתים מדובר על העובדים החלשים ביותר בחברה הישראלית, אלה שאת יודעת, שמסתכרים את שכר המינימום, 5,000 ומשהו שקלים בחודש, כששוב, כל זה זה בגלל מבנה התמריצים בעצם של אנשים עם אינטרס אחר משלנו. כל זה בפרק הבא של הסדרה שלנו. הערב בחדשות הערב. תודה, שאול. תודה. אירוח האירוויזיון שוב נתקל בקשיים, הפעם הקושי העיקרי הוא חוסר תקציב, כסף. תאגיד כאן לא יכול להתחיל בהכנות של ממש, כיוון שעדיין אין שום אישור למימון העלויות מצד המדינה, ושני נחשוני, אנחנו מדברים על ערבות של 12 מיליון אירו, זה הסכום שצריך להעביר, מה ההיתכנות שזה יקרה? אז בעצם נכון, עקבת בסכום המדויק, ורק נוסיף על הנתון הזה גם את התאריך. אותה ערבות בנקאית אמורה להיות מופקדת עד ל-1 באוגוסט, זה עוד שבוע מהיום, ואלה בעצם הם דמי רצינות. העניין הוא שבעצם נוסדה לאותה ועדת היגוי, אותם משרדים ממשלתיים שאמורים לדאוג לצעדים האופרטיביים הטכניים, וכרגע לפחות עדיין לא עברו תקציבים ועדיין לא קרה שום דבר. ולכן אתמול הוציא מנכ״ל התאגיד אלדד קובלנץ מכתב למשרד האוצר, לשר משה כחלון, ובו הוא בעצם אומר שאם לא יעברו התקציבים בזמן, קיום התחרות בישראל בסכנה. זאת אופרציה מאוד מאוד מורכבת, שהיא דורשת הרבה מאוד חודשי הפקה ותכנון, ומן הסתם גם עולה לא מעט כסף, והוא מבקש לבדוק היכן הדברים עומדים, ולקדם את הנושא כמובן. נקווה שכמובן הכסף יעבור, ואז יוכלו לריב באיזה עיר זה הולך להתקיים. תודה רבה, שני נחשוני. תודה לך. עכשיו לתחזית מזג האוויר, הנה. התחזית בחסות דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מעברי סטאר, כוכבית 22-30. שומעים סטאר. מחר יעשה חם מהרגיל עד שרבי בערים ובפנים הארץ. ביום חמישי תהיה הקלה של ממש בעומס החום. ביום שישי עוד ירידה במידות החום והטמפרטורות ישובו להיות רגילות בעונה. התחזית בחסות דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מעברי סטאר, כוכבית 22-30. שומעים סטאר. זהו,
אנחנו סיימנו מערכת כאן חדשות, ממשיכה להתקן כל הזמן בכאן רשת ב' בדיגיטל, חפשו כאן חדשות, באתר, ביישומון, ביוטיוב של כאן חדשות. ועכשיו מהדורה מוקדמת איתך, דוב גילר, ערב ערב, בעקבות האירועים.